איזה גובה כזה כפר עליך. איזה מדור גדול. טוב, אז זהו. פיצוחי חמנייה. תרביץ עוד אחד, תרביץ. אל תוציא מהם, תרביץ. כפר עליך, תרביץ. אתה נראה לי בת הרעב להם פיצוחים. תרביץ עוד אחד, יאללה. טוב. הוא כזה בשוש, הוא אומר, מה אני שם בפה בלי רעש, יאללה. מה אני שם בפה ולא עושה פה רעש, יאללה. טוב. רמלה, ערב טוב, קהל קדוש. שבעזרת השם, בשם השם, נעשה ונצליח. בעזר השם, כל מה שנעשה כאן היום בערב, יהיה לחנוך את הבית הזה. להביא לבית הזה קדושה וטהרה, תורה, מצוות ומעשים טובים, ובעיקר דברי תורה שישתו כותלי הבית הזה. ושבעזרת השם יתברך, כל מה שנעשה ותעשו אתם בבית הזה, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את בעלי הבית הזה, את בעלי הסעודה הזו, את כל מי שנמצא כאן, את כל מי שצופה בבית, בכל הברכות כולם, ובכל מיני מיטב אמן ואמן. אני תמיד שואל את זה בחנוכות הבית שנמצא, ולא רובם מצולמים. מהרבה סיבות כאלה ואחרות, אבל אחד הדברים שאני שואל, ולאחרונה הייתי באיזשהו בית ובקהילה הסורית בחולון, ושאלתי אותם, איפה כתוב בתורה ברכת הבית? אני רואה שגם בבית הזה אין עדיין מזוזה, כי הכבוד הוא לי שתכף אנחנו נקבע אותה, אבל אני רואה פה שבבית הזה כבר תלו, בבית הזה תשרה, שמחה, בריאות, פרנסה, ברכה ושלום. ואני שואל שאלה יפה. איפה כתוב בכל התורה ברכת הבית? את הברכה הזו מי תלה? נו, לא אמא שלי, ברור שאתה. איפה כתוב הברכה הזו? הצדיק, מה אתה אומר? לא בסדר, קח את הזמן, כפרה עליך. מה אתה אומר? מה אתה אומר? איפה כתוב בכל התורה ברכת הבית? יש פה אנשים מאילת, יש פה אנשים מכל מקום בעולם. מה? לא יגידו איפה כתוב ברכת הבית? שלום בית. אה? שלום בית. איפה כתוב ברכת הבית? תן לי, הרי כל בן אדם שעובר לבית, אז הוא מכניס ברכת הבית. אחד מכניס עם תמונה של בבא סאלי, אחד, לא יודע, כל אחד משהו מבחינתו מבורך. אבל בכל בית יהודי יש שני דברים. מזוזות בפתחי השערים וברכת הבית. מזוזה, אני יודע, כתוב אותה, מה כתוב? וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. זה כתוב, אני ואתה יודעים. איפה כתוב ברכת הבית? יש פה יהודי יהודייה בבית שלכם, של ההורים, שאין ברכת הבית? אצל נוח. אצל נוח מה עושה ברכת הבית בטבע? כפרה עליך. hey, יש פה יהודייה או יהודי שאין לו ברכת הבית בבית? באמת, אמיתי, לא שואל סתם, לא נראה לי, כאילו, אני מכיר הרבה אנשים יהודים, לא משנה מה יש לו בקיר וזה, אבל יש לו ברכת הבית. מפתח הפרנסה, מפתח אחר, אנשים לא יודעים שמפתח יכול גם לסגור, הוא חושב רק פותח, אבל לא משנה. פעם מישהו בא אמר לי, קניתי מפתח ב-1,800 שקל רבנו, מפתח של הרשב"י. אמרתי לו, איזה מפתח לא רק פותח, גם סוגר, יתום, תום. איפה כתוב ברכת הבית? רות, אתה צריך לדעת, אתה כפר עליך, אתה... הוא ברח. ברח לו, ברח לו. הלאה. לא יודעים? בנות צדיקות לא יודעות איפה רשום ברכת הבית בתורה? אני אשאל אתכם שאלה הפוך, בסדר? אני אלך אתכם בראש שלכם, בגלל ברכת הבית וחנוכת הבית. מה זה ברכת הבית? זה לא כתוב בתורה. זה לא כתוב בתורה. מה את אומרת, גברת סבת? לא כתוב בתורה. בסדר, אני בגלל שאני יש לי כבוד להכריך, שהוא משמש בקודש, אני אמחל לך כרגע. ענית שלא כתוב. תכף נראה אם את צודקת או לא. סגור, סגור. אוקיי. שאלת כמה פעמים, נראה לי זה לא כתוב. רק כשנכנסים לבית, אז יש... אבל כל בית, אתה רואה כתוב ברכת הבית. יש, אני שאלתי מקודם, יש בית שאין בו ברכת הבית? בתמונה.
אמרתם לי שאצל כולכם יש. עכשיו, אני מבין שלמשל, למה יש תמונה של בבא סאלי? מה כתוב? ויהיו עיניך רואות את מוריך, נכון? תראה, אני רוצה שנהיה שנייה אחת. אנחנו יהודים, לפעמים עושים דברים בלי לדעת. לפעמים אנחנו עושים דברים מחוסר ידיעה, לפעמים מבורות. לפעמים נגררים אחרי אחרים שכולם עושים. שאני רואה אצל בעל הבית שהיום עושה חנוכת בית פה, בדירה החדשה, אני רואה תמונה של בבא סאלי, אני אומר, זה כתוב בתורה. לא כתוב את בבא סאלי ספציפית. כתוב, ויהיו עיניך רואות את מוריך. שאתה רואה תמונה של אדם קדוש, נכון, אתם יודעים, אני שאלתי את זה באיזה שיעור שלי בבת ים או חולון, אמרתי, תראו, כל יהודי נגרר אחרי אנשים יפים. אנחנו טבע האדם אוהבים לראות אנשים יפים. גברים יפים, נשים יפות. אדם אוהב לראות דברים יפים, לא אוהב לראות דברים מכוערים. גם רחבים, אוהב לראות דברים יפים. אדם בטבע שלו, מי שילמד קצת נפש החיים, יודע שבטבע של האדם הוא אוהב לראות דברים יפים. כל אדם פה שנשאל אותו מה יותר יפה לראות, מכוער או יפה, יגידו יפה. נעים או לא נעים, נעים. מסריח או ריח טוב, ריח טוב. תמיד אנחנו משכים אחרי הטוב. הטוב והמתים. אני שואל שאלה ששואלים אותה רבותינו. מי היום הבחור הכי יפה בארץ? לצורך העניין, נגיד, יש לכם שם בראש, אתם מכירות מהטלוויזיה, מהסרטים. שאלתם את עצמכם למה הבן אדם הכי יפה בארץ לא נמצא על הקירות של הבית שלנו? למה התמונה של הבחורה הכי יפה לא נמצאת בתמונה של הקיר של הבית שלנו? בכל... מה אמרת? זה לא שמחה וביטחון? אשרייך, תשובה מדהימה. יש עוד תשובה. כי כתוב ככה, ויהיו פני הבית קדושים ויפים. שאתה שואל בתורה, מה זה יפה? יפה זה קדוש. כשאתה מסתכל בבא סאלי, בוא, בינינו, הוא לא היה דוגמן. בבא סאלי לא היה שחקן קולנוע. אבל בבא סאלי היה קדוש, לכן הוא יפה. בגלל שהוא היה קדוש והוא יפה, הוא בבית של כולנו. אם אתה רוצה אינדיקציה מי תולים אותו על הקיר, מי הוא יפה אצל השם והוא נמצא בכל בית לברך את הבית, זה לא אדם מצליח בחוץ, יפה בחוץ, זמר בחוץ, שחקן בחוץ, כדורגלן בחוץ. זה לא אדם מיליונר, איש הייטק, ראש ממשלה, שר, נשיא, מוקיון. לא. בתמונה של כל בית שיבורך הבית, שמים דבר יפה, אבל מה הקדמה שלו? קדוש. כי שרק שהוא קדוש הוא יפה. כי אם הוא לא קדוש הוא לא יפה, כי רק קדוש מבורך. מתי הוא יפה שיש בו ברכה? מתי יש בו ברכה שהוא קדוש? אנשים רוצים להיות כמו כל מה שבחוץ. כל מה שמכוער, כאילו יפה. אבל אנשים לא רוצים להיות יפה כזה, כי זה מכוער בעיניהם. או קשה להם להיות קדוש. אבל הקדוש הזה בסוף נמצא בקיר של כל בית מבורך. אז כן, תמונת אדם קדוש, כתוב יהיו עיניך רואות את מוריך. אבל ברכת הבית שתלויה פה בכל בית, איפה כתוב? משנה באבות. אומרת המשנה. יהיה ביתך בדבד לחכמים. והווה שותה בצמא את דבריהם, והווה מתאבק, מלשון אבק, באפר רגליהם. אומרים רבותינו, אני רוצה להגיד לך מה זה ברכה בבית. אני עכשיו אסביר לך מה זה ברכת הבית. לא כתוב בית הזה יהיה מבורך, בבית זה תשרה הברכה. הרי מה כתוב שם? תראה, בבית זה תשרה שמחה, בריאות, פרנסה, ברכה ושלום. כל מה שכתוב שם, שמחה, אין שמחה אלא תורה. שמחה זו, מה היא עושה? כל השמחות בעולם שתשמח כאן, לא יהיו שמחות נצחיות מלבד שמחת תורה. למה? ביום המוות יודעים מה היה כל החיים של האדם. איך כותב קהלת זין א', טוב שמשמן טוב ויום המוות מיום היוולדו. ביום של המוות יודעים מה הייתה השמחה בחיים. איך אני יודע? קח פה כל ילדה,
כל אישה, כל נערה, כל בחורה, כל אימא שיושבת כאן, כל אחות, חברה, בדודה, אישה, כל אחת, אחרי הגיל שהיא תיפטר, מתי שהיא תלך, אחרי 120, אתה יודע במה נשמח שנשמע עליה? בדבר אחד. רק את המעשים הטובים. אחרי 120, אם אני אספר לך שאחותך, אשתך, אמא שלך, דודה שלך, ביתך, אחיינית שלך, נינה שלך, נכדה שלך, עשתה דברים רעים, למרות שהיא שמחה בהם, אתה תהיה עצוב. אם אני אגיד לך, הבת שלך, עפה באוויר, זאתי, פי, לא הייתה מסיבה, בואי נה, פי, זאתי, לא יצא ממסיבה עד שלא גמרה בקבוק וודקה עם רדבול. זאתי מלאכית בלי כנפיים. אתה תהיה שמח או עצוב? אני אומר לך, היא שמחה! אני אומר לך, היא הייתה פרחן! זאתי, יונה עם מלא של זית! גרגוס! אני אומר לך, אני ראיתי אותה, אחותך הייתה מבסוטית. זאת נגיד הבת שלך, חס שלום. הייתה, מה זה מבסוטית? מה זה מבסוטית? היה לה מכנס טיטול, מכנס תחתון. בקיצור, לא לבושה שאת... ואני אומר לך, מה זה שמחה שכולם מסתכלים עליה? מבסוטית! ערומה! אתה מבסוט? למה אתה עצוב? אבל היא הייתה מבסוטית. כדי שהשמחה שלה זו לא שמחה בשמיים. לכן אתה עצוב. שכתוב לך, בבית הזה תשרה שמחה, דע לך שכל השמחות כולם בעולם אינם שמחה אלא עצב, מלבד שמחת התורה. אם אני אגיד לך שאחותך שמה כיסוי על הראש והתפללה בכותל, ואיך היא בכתה שם, אולי היא הייתה עצובה, אתה מה תעשה? תשמח. שמעת איזה עולם הפוך? שמעת את עולם הפוך? התורה אומרת בבית הזה תשרה שמחה. מהי שמחה? בוא תלמד, מהי שמחה? השמחה היא הפוך מה שאתה מבין. אתה עכשיו רואה פה אח הגדול, מה זה מבסוט, שמח, איזה טמבל. ממה אתה שמח? לראות 30 על מיטה אחת? אדם בן 60 הולך עם ילדה בת 25. חמוד, בסוף הוא נפגע מן, אמרו לי. כן, אלי שהתקן אותי כפרה עליו. התבאס עליה, איזה מסכן. ההוא הכופר, הכופיקו, סבאלה. השמחה הזאת היא מה? היא עצב. מה השמחה האמיתית? שעכשיו עשתה פה שיעור תורה, אף פעם לא תשכח. ושמישהו פה יגיד לך, בואי נעזור את השיעור תורה, זה חיזק אותי, זה קירב אותי, זה עשה לי! וואי נה, היה לך שמחה. אחרי 120, מה תרצה שיזכירו לך בהספד? הוא עשה שיעור תורה או שהוא עשה פה אח הגדול? שיעור תורה. ועל זה אומרת התורה, בבית הזה תשרה שמחה. איפה כתוב שמחה בתורה? שמחה, מה זו שמחה? מה היא השמחה הזו עושה? מה הכוונה שמחה זו, מה היא עושה? תראה אחרי השמחה הזו מה התוצאות שלה. אני, לא עלינו, לא עליכם, ישבתי מול בחורה שהייתה באיזה השם מרחם מקום שלקחו אותה חברות ולקחו אותה לשמח אותה. רצו לשמח אותה. חברה רצתה לשמח אותה, אז מה עשתה לה? הביא אותה לאיזה מקום ועשתה לה ערב, משהו מהסרטים. ממש מהסרטים. לצערי עד היום היא חיה בסרט שלא יוצאת ממנו. ובסרט הזה שהיא חיה מהסרטים היא השתקרה ושתתה ועשתה וישנה וזה והיו. ובסוף היה שם השם ירחם מהשתייה, קמה בבוקר במיטה של בחור שהיא לא מכירה. נשואה עם 4 ילדים. 3 שבועות שמע אותי רצוף, בדקה אשת חיל, אשת איש, התאבדות, כל מה שהיא רשמה קיבלה שיעורים של רונן ג'אולו. אם עוד 3 שבועות אני שומעת אותך, אני רוצה לדעת לך מה שתגיד, אני מותרת לבעלי אסורה. היא מה עשתה? שמחה. שמחה זו, מה היא עושה? עצב. כך כל שמחה בעולם שאין בה קדושה, אין בה שמחה. כך כל שמחה בעולם שיש בה קדושה, או שאין בה שמחה בקדושה, היא משאירה לך שמחה. למה? מה כתוב? מצוות, תחילתן, מר. סופן, מתוק. עבירות, תחילתן, מתוק. סופם, מר. מה העובדה לכך? אדם עכשיו עושה עבירה,
הכיר מישהי, אה? ריגושים, חרבטת, כולו פרפרים בבטן, עד שאף לו פרפר מהמוח, והוא מה זה מרגיש, וואו, זכיתי, איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, שלח לי, מה זה זה, מה זה והוא, מה זה, והוא יודע, הוא בעבירה. ובהתחלה זה מתוק לו! שהוא נתפס? או שהוא שם ירחם? או שהיא עזבה אותו? או שהיא ניצלה אותו? או שהיא פירקה אותו? או שאשתו זרקה אותו? זה מר. היה לו מתוק בהתחלה. מצווה בהתחלה היא מרה. עכשיו באה אישה לגבר, הרבה פעמים פאולי בא לאישה, אומרת לי, רבנו, אני החלטתי, אני שומרת נידה. אני שומרת הרת המשפחה, והוא אומר לי, אם את שומרת, את מאבדת אותי. אני לא מעניין אותי, אני אבגוד בר וזה, ואומרת לי, מה, ככה אמר לי? אמרתי לה, זו מצווה. תחילתה מר, קשה. אבל אם הוא אוהב אותך, אם הוא נאמן לך, אם הוא מת עלייך, הוא יחכה לך. למרות שזה מר, סופו מתוק. וכאלה זוגות נשארים ביחד עד 120. אבל בהתחלה היה קשה. כל תחילת עבירה שסופה, שתחילתה קשה, סופה מתוק. סליחה, כל תחילת עבירה שתחילתה מתוק, סופה מר. ומצווה תחילתה מר, הלאה. בשמחה הבנו, נכון? בריאות. כל אדם מחפש בריאות. לצערי, לא כל אדם. כשאני שאל אתכם מה הכי חשוב בעולם, אני מבטיח לכם, זה לא אני אומר, כותב את זה הבן איש חי. הבן איש חי כותב את זה. הוא אומר שכל אדם שאל אותו מה הוא רוצה, ותגיד לו אופציה אחת. תן לי דבר אחת שאתה רוצה, הוא לא יגיד לך בריאות. הוא יגיד לך כסף, יגיד לך זה, יגיד לך פה, יגיד לך הכל, יגיד לך שמחה, יגיד לך אושר, הוא לא יגיד לך בריאות. הוא אומר למה? כי בריאות רוב הימים נמצאת. רוב הימים של האדם יש לו בריאות. הוא אומר, מתי הוא מבין שזה הכי חשוב שהוא מאבד את הבריאות שלו? הוא אומר, ואז הוא מבין שבעצם זה דבר חשוב ביותר. יש כסף, אין כסף, יש אישה, אין אישה, יש שידוך, אין שידוך. הגיעו ילדים, עוד אין ילדים, יש את זה, אין את זה. קבלתי לעבודה, קבלתי לעבודה. הוא אומר, כל דבר עוסק בו האדם וחושב שיש בו חשיבות. עד שמאבד את הדבר שתמיד איתו בריאות. ברגע שאין לו בריאות, הוא מבין שזה הדבר הכי חשוב. לכן, אומרת התורה, בריאות חשובה. למה היא חשובה? כי הבריאות זה הדבר חשוב ביותר. ולצערי, אנחנו מעריכים את הבריאות רק כשמאבדים את הבריאות. כל בן אדם שתיקח אותו, סליחה שאני אומר את זה, אני לא מאחל רע לאף אחד, חס ושלום. רק לשונאי ישראל ושונאי תורת ישראל. שאם אין להם סיכוי לחזור בתשובה לא חלק מאמנו, או שהם מחטיאים את אמנו, אולי להם, גם הם שהלווא יחזרו בתשובה. אבל אלה שבפתחם רואים את גיהנם, אפילו בפתח של גיהנם, אין להם סיכוי לעשות תשובה, לא עושים תשובה, אלה אויבי העם ישראל. הם אולי אין מה לאחל להם טוב. אבל שתדעו לכם, אני פגשתי אנשים 60 שנה הוא לא היה חולה בשפעת. רואים, 60 שנה שפעת לא היה לו. 60 שנה. רואים, 60 שנה. לא היה לו שפעת. הוא אומר, בחיים לא הרחתי מה זה בריאות, בריאות. הייתי הולך לבית חולים רק כדי לבקר אנשים. הוא אומר, ביום שחליתי במחלה הארורה, מאותו יום אני מוכן לוותר על כל מה שיש לי בחיים. קח את הארמונות, את הכסף, את המאמה, את הזהב, הכל. נשבע לך, רבנו, רק תן לי רפואה. תן לי רק בריאות. אומרת התורה, ואיפה מוצאים רפואה? בתורה, ברכת המזון. מה אומרים בסוף? מה שאכלנו יהיה לסובה, ומה ששתינו יהיה לרפואה. אומרת התורה, מה זה מה ששתינו? אם אני אוכל ויוכל ויוכל ולא אשתה מים, אני אחנק. אז האוכל הוא לא הכי חשוב. מה החשוב ביותר? שיש מים. כי אדם בלי אוכל יכול לשרוד, אבל בלי מים הוא יחנק. מה גורם לאדם לא להיחנק ולשרוד? מים. מה זה מים? רפואה. מים, מים? תורה. למה? מים? כל מים שתיקח בעולם. ראית פעם מים עולים? תן לי דוגמה של מים עולים. לא הדים, לא גאות, עלייה של מים. לא עדים, מים ראית עולים?
ראית מים פעם עולים? ראית נהר עולה? מפל עולה? נחל עולה? לא ראית? ראית גשם עולה? לא ראית. אומרת התורה, למה נמשלת תורה למים? כי תורה נמצאת במקום הכי נמוך כמו המים. למה נמצאת במקום הכי נמוך? רק אנשים שמבינים מה זה להיות למטה, מבינים הערך של תורה. כי הערך של תורה זה הערך הכי גבוה בעולם. למה הוא הכי גבוה? ניתן לכם את זה יפה. זהב, איפה יש בעולם? באדמה. כמה באדמה? נמוך באדמה. כמה נמוך באדמה? נמוך באדמה. אתה נראה לי כפרה עליך, אתה היית פעם חופר לחפש זהב, אתה כפרה עליך. זהב באדמה נמוך, אתה אומר. ויהלומים, איפה הם? גם איפה? באדמה. גם למטה? אין משהו למעלה? אתה אומר רק למטה. טוב, בוא ניקח עוד משהו יקר. מי פה מתדלק הרבה? אתה? דלק, נפט, מאיפה שואבים? איפה? גם למטה? יאללה, הכל למטה. רגע, נשים אוהבות מאוד מאוד פנינים. איפה הם נמצאים? גם למטה. טוב, היום אתה מבשל עם גז? אתה עם גז. איפה הגז נמצא? למטה. טוב, אז אני מבין שגז, נפט, הסולר, היהלומים, הזהב, הפנינים, האבנים, הכל למטה. ומה אומרת המשנה? שהתורה היא יקרה מפנינים ומזהב ומתכשיטים ומכל מה שיש בעולם. לכן התורה נמשלת למים, כי היא נמצאת למטה. כי היא יקרה יותר מהכל שיש בעולם. אז שאתה אומר לי שאתה רוצה רפואה, רפואה זה מי שמקיים תורה. כי תורה זה מה ששתינו יהיה לרפואה. שאדם שותה תורה, מה אמרנו? הווה שותה בצמא דבריהם. אם יש לך מסך בבית ויש שם דברי תורה, מה הסיכוי שלך שהבן שלך ואשתך ואתה תהיו תאורים, גבוה או נמוך? כל היום במסך יש דברי תורה. כל היום, חבד את אבא, נשק לאבא את היד, אבא זה אלוקים. והבן שלך שומע את זה, מה הסיכוי שהוא יכבד אותך? גבוה או נמוך? ואם במסך יש חדשות, ובחדשות אבא העניש את הבן שלו, והוא עצור 4 ימים, והעובדת סוציאלית זה, ואבא זה, ואז הולך איזה אחד, איזה אנטילה, פנטילה, ואז אומר לך, ואיזה עוד בגר אתה אומר, שלום, וזה, יש פה ככה, אבא, זה, הניש את הבן שלו, והוא... והבן שלך מחר, אבא אומר לו, אל תיגע! אומר לך, אבא, אל תיגע. תגיד עוד פעם, אל תיגע. מה זה, למי אתה בכלל? אני אומר לך, אל תיגע, הבנתי. אבא שלי הרביץ לי. הביא לי מכות, יש לי סימנים, חולה. ילד בן 8. בעובד סוציאלית, מוציאה את הילד, רואה סימנים כחולים. אבא נשבע, לא עשיתי לו. שקרן, הילד אף אחד לא משקר, שלא. ילד, מה קורה פה? אבא פיצץ אותי, למה? אמר לי לא, אמרתי לו כן, אמר לי לא, פירק אותי. אבא יהיה דוקטור, מנהל, תואר 40 שנה למד אותו, מאבטו ברגע. למה? כי הבן שלו ילד שהיה מושפע ממסכים. אם בבית שלך יהיה שותה בצמא דבריהם, הבן שלך יעשה אותך מלך. רוב הסיכויים שלך ילד קדוש. אם הבן שלך כל היום רואה רבי טרפון, כיבוד הורים, שומע על שיעורי תורה, על מה הוא יכול להיות? במקסימום, אני יודע. קצת קשה לו, אבל של הקדוש ברוך הוא. ותאר לך, הילד שלך הבית לא שותה בצמא דבריהם, הוא שותה בצמא את הדברים של החדשות, רשת, קשת. מה זה רשת? לתפוס את הילד. קשת זה הכללה הכי גדולה, זה כל הקשתות האלה. היום יש משהו חדש, היום יש שופטת, שתבח שמו לאן. כן, לא שמעתם? יש היום שופטת בכדורגל, השתבח שמו לאן. כן, דן האינטרנשיונל של השופטות, של השופטים, של... לא משנה. מה מחדירים לילד? אם אתה לא שלם עם הגבריות שלך,
תהפוך את עצמך לאישה. זה הם גדלים פה את הילדים, להיות שוגעים, סוטים, חולים. למה זה נקרא קשת? לעשות אותך ערוץ הקשת. לתפוס אותך בקשת. וזה אומרת התורה, שאתה כותב בריאות, תבדוק איפה נמצאת. ופרנסה, כולם רוצים פרנסה. מי לא רוצה להתפרנס? מי מפרנס? מי שזן קינים על הראש, הוא גם מפרנס בני אדם. קינה, הקדוש ברוך הוא דואג לה, שיהיה לה מה לאכול. קינה, שאתם גרדות? טוב, צריך קרחת? למה קרחת? למה יש קינה על הראש? למה? הקדוש ברוך הוא דאג שהקינה הזו, שהוא ברא אותה, שיהיה לה מה לאכול. ואם לא הוא דאג לאכול, לנו להם מה לאכול? מה השאלה? האם אתה עובד את הקדוש ברוך הוא? מי נותן פרנסה? תראה ילד קטן. תראו לכם, צריך ללמוד את כל החיים מילדים. כל החיים צריך ללמוד, מי נותן פרנסה? קדוש ברוך הוא. מי יודע את זה הכי הרבה? ילדים. ילד שרוצה לאכול שהוא קטן, מה הוא עושה? הוא לא יודע לדבר. מה הוא עושה? בוכה למי? מה פתאום? איזה אבא ואמא? הוא לא מזכיר אבא, אמא, לא מעניין אותו. הוא צורח להשם. אבא פעם ראשונה אומר לאשתו, קומי, נו. אין מה, אני לא יכולה, אני לא, אין לי, אין, לא מסוגלת, יש לי גודש. זה, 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 לא יכולה, יש לי, אין לי מה לתת לו. והוא צורך, ממשיך לצורך. והאבא אומר לה, טוב, תקשיבי, לא עומד בזה. הילד רעב. מאיפה, מה מאיפה אתה יודע? אתה שם לו אצבע, ואחרי שנייה, זה צורך. האבא, בארבע לפנות בוקר, לפני חצי שעה נרדם, עוד חצי שעה יוצא לעבודה, יצא להביא לו, בכל חנות שפתוחה עכשיו, מטרנה. אתה יודע למה? כי ילד קטן חכם, הוא עדיין טהור, הוא עדיין מתוק, הוא עדיין קרוב לבריאה. הוא יודע, אני רוצה משהו, אני צריך לצעוק. הוא צועק, למי הוא צועק? הכפירים שואגים לטרף, לבקש מאל, אוכלם. ילד יודע, אם אני רוצה לקבל משהו, אני צריך לצרוח. למי? לקדוש ברוך הוא. ילד קטן, דע לך, אם הם לומדים ממנו, רק מילד קטן צריך ללמוד. מכל מלמדה השכלתי, אפילו תינוק בן יומו. ילד קטן צריך ללמוד ממנו. מי נותן פרנסה? תראה, ילד קטן, קנית לו עכשיו בימבה, הבאת לו בימבה, איזה מבסוט הוא. מה הוא עושה עכשיו קנית לו בימבה? מה הדבר ראשון? לוקח את הבימבה, שוכח אותך. תראה מה, אתה רוצה עכשיו, מה אתה רוצה? תודה, נכון? מה אתה עושה לו? לוקח את הבימבה. מה עושה הילד ישר? חנפן, חכם, מה אומר לך? אבא למה? אתם לא אמרת לאבא תודה? אבא תודה, נשיקו, תחיל, נוחל! נוחל, פתאום נשק לך את היד, את המצח, את מה? נוחל! איך שהוא אומר תודה, תודה ותודה, תודה, נותן לו בחזרה. ילד, תלמד ממנו מה זה להגיד, כשאתה אומר לקדוש ברוך הוא תודה, אתה מקבל. כשאתה לא אומר תודה, הוא לוקח ממך. מילד תלמד מה זה מוסר חיים. אז אתה כותב פרנסה, תדע לך, פרנסה היא של הקדוש, של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא משפיל ומרומם. קח את הכי עשיר בעולם, הקדוש ברוך הוא בשנייה, שם אותו עני וגם בבית סוהר, בשנייה. וקח את האדם הכי עני בעולם, בשנייה הוא גם מרים אותו. משפיל גאים עדי ארץ, מגביה שפלים עד מרום. למה? תראה במוזניים. כשאדם משפיל את עצמו, מה קורה לצד השני? כשאתה פה אומר לעצמך, אני כלום, מה עולה לצד השני של המוזניים? עולה. אומר, אם אתה משפיל את עצמך, אני מעלה אותך. אבל אם אתה מעלה את עצמך, אני אשפיל אותך. בהמשך כתוב, פרנסה, רק כתוב שם עוד, ברכה ושלום. אז מהי הברכה? מה זה הברכה? מי יודע להגיד לי מה זה ברכה? כשאתה אומר לי ברכה, מה זה ברכה? וואלה, הרב, ברך אותי. מה זה ברך אותי? הרב, אני מרגיש שאני חייב שתברך, אני צריך ברכה. מה זה צריך ברכה? תן לי הסבר מה זה ברכה. הרי ברכה זה הסוף של מה שאנחנו אומרים להגיד ברכת הבית. מה זה הברכה? מה זה ברכה? מה זו הברכה? דעו לכם, איזה אותיות זו ברכה? איזה אותיות זו ברכה? בית רש, חף, היי. תוציא את ההיי, איזה שם מה? שם השם. איזה אותיות נשאר? בית, רש, חף, שהם בגימטריה, בית זה
שתיים, רש זה 200, וכף זה 20. שתיים, שתיים, שתיים. ברכה, גם אם יש בה קצת, היא תמיד כפולה. אדם מרוויח 6,000, אבל בכבוד וביושר, בלי שקרים, בלי עקיצות, בלי גנבות, בלי תחרקש, אפילו מרוויח קצת, נשאר לו עודף, יש לו הרבה. אדם מרוויח כסף לא מבורך, מקולל, אפילו ירוויח 100,000, יהיה בחובות של 20. כשאתה רוצה להביא ברכה הביתה, תזכור, האם מה שעשיתי עכשיו הוא מבורך, מה הכוונה? האם זה שעשיתי ואימנו התפרנסתי, האם הוא מברך אותי? אדם שלוקח רנטה ממישהו, ממישהו לקח, הוא מברך אותו, הוא מקלל אותו. אבל אדם שתיקן למישהו משהו, הוא מברך אותו, והוא גם מתפרנס ממנו. זו ברכה. ועל זה אומרת התורה, שהבית זה תשרה הברכה. אם אתה מביא הביתה כסף מבורך, יהיה לך ברכה בבית. אם אתה מביא הביתה כסף מקולל, אתה תראה את הכללה בבית. אתה יודע איפה זה נופל? בילדים. אני אומר, גבר ואישה לא תמיד מסתדרים, אבא והורים לא תמיד מבינים, אבל אדם מאושר זה מי שיש לו ילדים טובים. אתה יודע איפה, ילדים, איפה, ילדים, איפה רואים את הילדים הטובים? בברכה בבית. ויהי יוסף את השם איש מצליח יוסף היה. במה יוסף איש מצליח? שיש לו אפרים ומנשה שאוהבים אחד את השני, לא מקנים אחד בשני, חברים אחד של השני, שהסבא שמברך את הנכדים מברך אותם. ובכל ערב שבת ברכים אותם, זה הבנים של יוסף. יש בהם ברכה. מי זה המבורך המצליח? יוסף. אתה רוצה ברכה אמיתית? תמיד תדאג שהכסף שאתה מביא הביתה, הפרנסה, תמיד תהיה מבורכת. כשאתה מוציא כסף מהכיס, תמיד שזה יהיה בברכה. שלא תפרנס אדם שמחלל שבת. שלא תכנס לקיוסק פתוח בשבת. שלא תכנס אף פעם בחיים שלך לקנות מקום שפותח בשבת. למה? אתה נותן לו לגיטימציה להמשיך ולפתוח כל השבוע גם בשבת. נו, אז מה אם אתה לא קונה בשבת? אבל הוא פותח בשבת. אתה נתת לו עכשיו ברכה לאדם שמקולל אצל השם, עובד בשבת. אתה מפרנס מהכסף שמי שפרנס אותך את מי שכופר בהשם. לכן כשאתה עושה משהו, תדאג שזה יהיה מבורך. אני אומר לפעמים לאנשים, כשאתה מוציא כסף, אתה מוציא את הכסף של השם. לכן מי שלא נותן מעשרות, אין כספו מבורך. לעתיד לבוא, כל כספו ילך לשם ירחם. לכן אומרת התורה, ובחנו נינה בזאת. אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה. עד בלי די. איפה מוזכר המילה ברכה? בכספי מעשרות, צדקות. אם אתה תיתן מה שאני נותן לך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אמשיך לתת לך. אבל אם תשמור לעצמך או תיתן למקומות לא טובים, לא יישאר לך כלום, לא לעצמך, לא לאחרים. אדם מזמין זמר, נותן לו 40,000. הזמר לא מחזק אף אחד. עושה חפלה, אתה שוכח, זו אותה שמחה שהיא לא עושה כלום. אבל אתה יכול לעשות שיעור תורה? 20 שיעורי תורה כאלה. וב-20 שיעורי תורה, אחד לפחות יתחזק. והמציל נפש אחד בישראל, מה כתוב עליו? כאילו הציל עולם ומלואו, הציל עולם שלם. מי יתחזק מאיזה זמר, מאיזה חפלה? ההפך, נהיה אתה מפגר. אבל משיעור תורה מתחזקים. לכן איפה הברכה? והריקותי לכם ברכה עד בלי די. מה זה עד בלי די? עד שתגיד בורא עולם די, אני כבר לא יודע איפה לשים את הכסף. כל הקרניזים מלאים, השתבח שם עולד. וואי, אני לא יודע איפה להרביא כבר את השקלים, אבא. שימו לב, ברך זה 2-2-2, נכון? שימו לב לדבר יפה. שימו לב, זה דבר יפה. יש מחלוקת האם מעשרות זה חומש או מעשר. האם זה 20% או 10. כתוב מעשר תעשר, זאת אומרת פעמיים 10. ויש שאומרים מעשרות, מה 10-1? אומרים רבותינו 9.9% זין רע. 10 זין בינונית, 20 זין טובה. מאיפה לומדים? שים לב מאיפה לומדים. קודם כל בכלל מאיפה לומדים? שאתה מוריד אתה מקבל. שים לב. מי פה עובד גנן או עבד גנן פעם? יש פה גנן. אולי מגדל משהו בבית? לא. אתה מגדל? אפשר מנגו. מנגו כבר. אננס.
שימו לב לכל המגדלים למיניהם והגננים, שאתה לוקח ענף ואתה חותך את הענף, מענף אחד אמנם חתכת, מה צומח מענף הזה? צומחים ממנו? שתיים. שתיים. יפה מאוד. קח גבה. גבה. לא, אני לא רוצה לבייש אתכם בחורים, אבל היום כל הבחורים מסדרים את הגבות, נכון? אתה מסדר גבות? לא נוגע בגבות? איך הן ככה יפות? אני אענה לך. אני אענה לך. כי לא נגעת בהן. אם היית פעם אחד מוריד, אחרי חודשיים היית מקבל מטריה טבעית. אתה יודע למה גודל הגבה? כי אתה מוריד. אם אתה לא מוריד פעם אחת, לעולם לא יהיה לך מה שיש לך. עכשיו תראה למה יש לך ככה מסודר. כי לא הורדת, אז לא גודל. זה בסדר בגבה כפרה עליך. אבל בדברים אחרים, אם אתה לא תוריד מעצמך, לא תגדל. אם אתה לא חותך טיפה, לא יהיה יותר. ככה זה הברכה. זו הברכה. ושלום! מה זה שלום? דעו לכם, בית שיש בו מריבה, אין הקדוש ברוך הוא נמצא שם. הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד, לצערי, לא קשור לשיעור שלנו, איך קוראים לך צדיק שלי? שי. לצערי, אנשים לא יודעים את ההלכה הזאת, אנשים לא יודעים את זה. לצערי, יש אנשים, לא בכוונה עושים, אני לא מאשים אף אחד, כי גם אני לא יודעת עד שלא למדתי. לצערי, אנשים בברית מילה יושבים, בחופה יושבים, וזה אסור. בזמן שמתחילה החופה ויש חופה, עד שלא הסתיימה החופה צריך לעמוד. למען כבוד השם. הקדוש ברוך הוא יורד, שכינתה, השכינה של השם יורדת לחופה, למקום הקדוש הזה. ואסור לשבת בזמן החופה, בזמן החופה צריך לעמוד. למה? זה מכבוד השם. אנשים לצערי מבורות לא יודעים, יושבים בזמן החופה. היום לצערי שמים כיסאות לאנשים מול החופה, כאילו זה כנסייה. לא, זמן החופה, גברים, נשים בנפרד, מקדשים את הערב, מתרגשים, עומדים, הקדוש ברוך הוא עכשיו מזווג בין שניים, זה לא פשוט. וגם בברית, אליהו הנביא יורד, השכינה יורדת לקיום של המצווה הראשונה של הרך הנולד. הקדוש ברוך הוא נמצא, אנשים יושבים, אוכלים. אמרתי פעם למישהו, תגיד לדוד שלך שיקום, לא יפה, ברית מילה מתחיל. הוא מה אמר לו, מה אני שמתי מעטפה, מה אני רוצה לאכול? איזה רעב. יקום, הקדוש ברוך הוא. מה זה שלום? אומרת התורה הקדושה, שלום זה שם השם. במקום שאין שלום, אין הקדוש ברוך הוא נמצא. אין הקדוש ברוך הוא נמצא. אתה רוצה לדעת מתי השם לא בבית? תתחיל לריב. השם אומר, אני יוצא. למה? שם השם, שלום. עכשיו, בעזרת השם נקבע את המזוזה. כשנקבע את המזוזה הזו, הקדושה ישתבח שמו לעד, אנחנו קובעים אותה להלכה מתקרת, זאת אומרת, מהמקום הנמוך של השער, שזה התחתית של השער, עד המקום הגבוה שבמדרגה, זאת אומרת, במקום שלה, המקום הגבוה. זאת אומרת, המדרגה שלה. מהמקום הזה עד המקום שלמעלה, לוקחים את הגובה של השער, פתח מהרצפה עד הפתח, עד הברזל. נכון? עכשיו שים לב, אנחנו לוקחים את הגובה, להלכה מחלקים את זה לשלוש. נניח, סתם דוגמה, פה זה 2 מטר, סתם דוגמה ו10. אני מאמין שזה 2 מטר וקצת. 2 מטר ו10, תחלק לשלוש כמה זה יוצא? 70. להלכה מה עושים? מכפילים 72, ואז זה יוצא גובה 2/3. גובה 2/3, אסור שהמזוזה תשב מתחת לגובה הזה. אם ישבה מזוזה שבבסלי כתב, כן? בבסלי כתב. אם תשב המזוזה הזו, מתחת לגובה 2/3 פסולה המזוזה. ומביאה חולאים רעים הביתה. אם חס ושלום תשב בגובה גבוה שלא להלכה, גם פסולה. לכן מזוזה שמים בגובה 2/3, בדרך כלל זה יוצא בבתים כנגד כמעט גובה הלב, ולא בגובה כזה או כזה. אני מדבר עכשיו כרגע על בית. כן, לא נכנס עכשיו ללחות מזוזה ולהלכות של זה, אבל לצורך העניין שנלמד, שנדע, לא מדקדקים בשתי שליש באמת. אם זה 140, אז לוקחים עוד 2-3 סנטים ואז שמים את המזוזה. וכששמים את המזוזה, שמים אותה, ספרדים שמים אותה בצורה ישרה, אשכנזים אלכסון. אני שנוהג לשים מזוזה, אני שם אותה ישר עם טיפה נטייה לכיוון הבית. בסדר? עכשיו, במזוזה יש
פרשיות. שמע ישראל השם אלוקינו, ואת ההמשך של המזוזה. זה לא שיעור על המזוזה, אז אני לא רוצה להכביד. אבל על מזוזה כתוב שין. פה בפנים כתוב שין ד' י'. דרך אגב, אתה רואה את השין? תסתכל על השין. שין זה שמחה. כל מהות הבית זה שמחה ושלום. לכן על מזוזה יש שין. בית שיש בו שלום, המזוזה מתקיימת. שיש בו שמחת תורה, היא מתקיימת. שתדע. אתה רוצה לדעת מתי בבית הזה אין שלום? אין שמחה, אין קדוש ברוך הוא? שים לב, שין, דלת, יוד. מה העוד שם של השם? יוד. אם אתה מוציא את השם שאתה רב בבית, או אין תורה בבית, או יש איכסה בבית, מוציא את היוד, איזה אותי עוד נשאר על המזוזה? שין, דלת. אחר כך אתה אומר, למה יש בבית שדים? כי אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא. ושמוציאים את היוד, נשאר שין, דלת. אני באתי לבתים של אנשים רחוקים שעשו בבית סדום ועמורה. היא אומרת, אני פעם רביעית, נפל לי העובר באמצע המקלחת. אחת גרה בחדרה, ברחוב ביאליק. זוג שהיה חברים שלי. אמרתי לה, בתחילת התשובה שלי, תביא את המזוזה, אני אבדוק לך אותה. בדקתי, במזוזה נשאר שינדה לדיוד נמחקה. אמרתי לה, תוציאו את המסך הזה, תוציאו את מה שאתם רואים מהבית. הוציאו. השתבח שמו ילדה שתי בנים אחרי זה. זה מזוזות, לא סתם נקרא על מזוזות ביתך. מזוזות אותיות זז מוות. אם אתה מזיז מהאמת של המזוזה, אתה תורא מיטה, אתה רואה השם ירחם, אין שלום. שלום רב לאוהבי תורתך. עושה שלום במרומיו. אורי בנים לבניך, שלום על ישראל. כל המזוזה הזאת זה שלום. שמחה, קדושה. שקובעים אותה, קובעים אותה, ואז דורכים רגל ימין לתוך הבית, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. שהבית הזה יהיה קדושה ותארה. ולשאלת השאלות בתחילת השיעור, איפה כתוב ברכת הבית? במשנה באבות. יהיה ביתך בדבד לחכמים. שפה יהיה ישיבה של חכמים, ישיבה של תורה, ישיבה של לימוד. שב עם אשתך תלמד, שב עם חברים תלמד, תזמין שיעורי תורה, הבן שלך יגדל תחת זה שיש פה רבנים, ולא עקרבים, יש פה צדיקים, ולא רשעים. הראה שותה בצמא את דבריהם. באבק, מתאבק לאבק רגליהם. לך איפה שהוא הולך, לך אחריו. זה הברכה של הבית. לא כתוב בתורה, ברכת הבית תהיה שתשמע בסלון, הופעה בלייב של עומר אדם. אולי שירים יפים, אולי אדם נחמד, אולי נשמה טהורה מחר יחזור בתשובה, אמן. אבל זה לא מה שיביא את הברכה, הוא בעצמו יודע. מה יביא לך את הברכה? שמחה, בריאות, פרנסה, ברכה ושלום. ואת כל זה יש אצל הקדוש ברוך הוא. בסדר, קושקוש? איזה מתוק אתה. איזה תמונה יש אחריך, יא אללה. חתיך, בבא סאלי, שתאמר שם. קדוש ויפה. זה התורה. מבינים שזה נכון, לא תמיד מבינים את זה. לכן השיעורים שלנו תמיד אני אומר, אני לא בא לחדש. אני רק בא לחדד ולהזכיר את מה ששכחנו. בסדר? מה אתה עושה פה דרך אגב? עזבת את אילת? כן. חיית רותם, למה? טוב, רותם הזמין אותי לשיעור באילת
לפני 4.5 שנים. אני את רותם מכיר 5 שנים, נכון? ועכשיו אני רואה אותו פה, השתבר שמו לעד, עזב את אלעד. פעולה שראיתי את זה לפני שנה, בדיוק שנה. אני אגיד לך בדיוק מתי בול לתאריך למניינם, זה היה 14.6. באתי לשיעור, ראיתי אותך בקיוסק, ליד ברדוגו, איפה שעבדת שם, ליד בית השך. נכון? יצאת אליי, מתוק כמו תמיד, מחוייך תמיד, אוהב תורה, מכבד ומוקיר רבנן. אני אוהב אותך אהבה גדולה. אני שמח שאתה פה. שי, תודה על ההזמנה של השיעור. כן ירבו כמוך שמזמינים שיעורי תורה לחנוכת בית ומקדשים את הבית, הרי אנחנו שולחים ללמוד סדר. מה הסדר? מה יש בסדר? זוהר, רמב״ם, גמרות, מסכת ביצה, השתבח שמולד. כל התורה, אנחנו חלקים אותה קצת, כל אחד עומד קצת, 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 ועושים סדר ככה לתאר את קירות הבית. למה? אולי היה פה איזה, הרבושון קטן, מחבל. והמחבל הזה עשה פה צרכים, עשה פה דברים, לא יודע, עשה פה בבוא, הם שיהיו בריאים, יש ביניהם אנשים שאוהבים את השם, מתברך, ממש אוהבים. והם מתפללים 5 פעמים ביום, משתחווים, ולך תדע מה. מה אנחנו עושים פה? מקום חדש תמיד נכנסת תומה. במיוחד שעבדו פה אנשים, לך תדע מה עשו ותימו. אז מקום חדש, אנחנו תמיד חונכים אותו. כמו שחונכים בית, חונכים אפילו בית מקדש. אנחנו מוציאים את הספק, אפילו ספק, אפילו את התומה הקטנה, אפילו מוציאים ממנו. ומה שעכשיו אנחנו עשינו פה זה שיעור תורה. ותורה היא תלמוד תורה כנגד כולם. כמו שביטול תורה זה העבירה הכי חמורה, תלמוד תורה זה המצווה הכי קדושה. ואתה עשית בערב כזה לא רק את החנוכת בית, לא רק את הסדר לימוד, לא רק את הקביעת מזוזה, עשית פה שיעור שעכשיו מופץ לרבים שכולם ידעו מה זה חנוכת בית וגם מה זה ברכת הבית שלא כתובה בשום מקום. אלא אנחנו יהודים מאמינים, בני מאמינים, שיודעים שהברכה באמת היא בשמחה, בבריאות, בפרנסה, ברכה ושלום. ומה הם? תורה. קודשה בריחו. התחזקנו קצת? כן? התחזקת? השתבח שמו לעד. גם האורך שלנו היום אחרי כל הקטיעות שהיו פה, מה לזה הולך להתחזק? השתבח שמו לעד. הוא הולך להיות חזק חזק בשיעור הזה. איזה כיף היה פה, השתבח שמו לעד. שי, תודה רבה על ההזמנה מותק. אנחנו תכף הולכים לעשות את הסדר ביחד, ואז את הקביעת מזוזה. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל אירוע, לכל מקום, חנוכת בית או כל דבר שדומה לזה, 052-977-1033 רבי אברהם, או 054-556-0208. אפילו אני טעיתי בשיעור הזה, אפילו אני צריך עריכה בשיעור הזה. קהל קדוש, מי שעושה כבר עדכונים, מתי נהיה, איפה נהיה, שיעורים, רמלה באזור, פלקטים, כתובות, תקצירים, השיעור הזה כשייצא, לדעתי כבר מחר בעזרת השם הוא יצא, הוא מוצא שבת, בגלל ל"ג בעומר, בגלל כמות העריכה אולי הוא יצא רק בל"ג במוצא שבת. אז בעזרת השם לילד שצופים בנו עכשיו, מי שרוצה לקבל עדכונים, איפה, מתי, איך, כמה, למה, 050-63-222-63, לכו הודעה עם המילים, צרפו אותי שם ואיר יצרפו אתכם. שי מותק, אנחנו נמשיך פה, הם בבית, ימשיכו בשלהם. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. באמת שמח שהוזמנתי, שבאתי, שהיה כזה שיעור מיוחד, מתוק, ועם הרבה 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 שמחה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, קדיש.